אחת, שתיים, שומעים? היי, ברוכים הבאים, וולקאם, מרחבה, וילקומן, דברו פז'לבת. בקיצור, ברוכים הבאים לאילת. אני רון שריונון מה? מה? את לא רואה שמצלמים פה? מצלמים? מה מצלמים? קליפ? שים מוזיקה. זה מייקל ג'קסון העתיק ממני, חבר. אז מה? התקבלתי? זה לא קליפ. קיבלתי שיעורי בית לעשות סרט על המקום שבו אני גר. ואיפה אתה גר? איפה נראה לך? פה, באילת. מה? מצלמים סרט על אילת בלי לקרוא לציקי? מלך חיי הלילה של אילת? ילד, קבל את האור, תראה איזה קטע. אוקיי. דיסקו. וואו. אני יודע הכל על אילת, תשאל משהו, אל תתבייש. תשאל, נו. תשאל אותי. איפה יש הכי הרבה סוגי בעלי חיים בישראל? בים של אילת. איך אתה יודע? כי זוהי השכונה בה אני גר. לשכונה הזאת קוראים שונית האלמוגים. בכל שונית יש אלפי מבנים הנקראים אלמוגים, שנראים ממש כמו אבנים צבעוניות, אבל בעצם הם יצורים חיים. כל אלמוג הוא מושבה של הרבה בעלי חיים קטנים הנקראים פוליפים. במרכז כל פוליפ יש פה קטן. זה נכון, וגם כל צוללן שבועט עם הסנפיר בחול, הוא יכול לחנוק את הפוליפ. לא חבל, הוא כזה קטן רגיש. נכון, רון? נכון מאוד. לפוליפים הקטנים יש תפקיד חשוב. בעזרת הזרועות והפה הקטן שלהם, הם אוכלים יצורים זעירים, וככה כל השונית מתפתחת, והאלמוגים שבה גדלים לאט לאט. רק כסנטימטר אחד בשנה. ועם כל פגיעה בהם, נהרסות שנים של יצירה. בשביל בני האדם, השונית היא אטרקציה, ובכל שנה מגיעים אלינו אלפי צוללים ונופשים. אבל בשבילנו זה הבית, ומקור האוכל, ולכן חשוב לכולנו לשמור עליה. מה העניינים? בסדר. הלו, מה אתה מצלם אותי? מכל זה אתה מצלם אותי? צלם אותו! יש לך שם סלב! אתה מתבלבל, נו, זה לא אני, זה בן דוד שלי מהוליווד. ומי צריך את הוליווד שאתה גר באילת, עיר של נופש וחופש? איזה כיף פה! מה זה? מה זה עושה פה? נופש זה טוב, ונשמה, שלא תבין אותי לא נכון. שאנשים יהנו, בשביל זה באים לאילת. אבל תראה מה קורה. מה שלא זורקים לפח, בסוף מגיע איכשהו לים. ובעלי החיים לא יודעים להבדיל בין אוכל לבין הפסולת שמגיעה אליהם. ואנחנו, ברוך השם, סקרנים. רואים שקית. מה, לא נטעם? כמובן שנטעם. ואם אנשים באים ומאכילים אותנו, לא ניקח? בטח שהוא ניקח! ברור, לא נעים, עושים כבוד, אבל זה לא בריא לנו. פלסטיק ובדלי סיגריות יכולים להרוג אותנו. ותראה את זה. סליחה, אתה דורך לי, אתה חונק לי, הלו. אנשים נכנסים למים, חוגגים, ובכיף שיחגגו. אבל נעמדים על האלמוגים, שוברים בלי כוונה. ואלמוגים זה לא משהו שאתה יכול לקנות חדש. צלם. סליחה?
מישהו יכול לעזור לי? ראיתם אולי את הבית שלי? מה, יש לך בית? איך הוא נראה? אני גרה בתוך קונכייה. אולי גררו לך אותה? מה, הקונכייה זה הבית שלך. ראיתי מקודם יד גדולה נכנסת למים ולוקחת אותה. הוא בטח לא ידע שזה הבית שלך. איפה אני אתחבא בלילה? היום לא פשוט עם מצוקת הדיור. אם את רוצה, את יכולה לבוא אליי. אני לא זז בלי הבית שלי. תודה, אבל אני רוצה בית משלי. בכיף. רגע, מה זה שם? מה זה? קונכייה פנויה? סליחה, אבל אני חייבת לרוץ. כמו שאתם רואים, קונכיות הן מצרך יקר. הן משמשות כבית ומקום מסתור לבעלי חיים רבים. בשונית שלי יש עוד הרבה טיפוסים מעניינים. אפשר בבקשה לשמור על השקט? מנסים לישון פה. אוי, סליחה. חשבתי שאתה סלע. דגים. פסט. פסט. איזה מדהים הים שלנו, נכון? מדהים. אצלנו, לא תמיד מה שאתה רואה, זה מה שאתה חושב שאתה רואה. אוקיי, תסביר. בעצם, פה בים, הכל חי. האבנים. מה? זה דג? וגם זה בעל חיים. גם זה בעל חיים? וואו. בים אסור לקחת שום דבר כמובן מאליו. בקיצור, חיה ותן לחיות. חיה ותן לחיות. רגע, זה משפט סיום מעולה לסרט שלי. אז לפני שניפרד, רק דבר אחרון. בכל פעם שאתם בסביבה, בואו לצלול ולהגיד שלום. אבל בבקשה תזכרו את מה שראינו. הים תמיד פתוח עבורכם, ותודה שאתם עוזרים לנו לשמור עליו. תודה. אז נתראה במים.